שלום לכולם, אני ליאור, אני מנהל לקוחות פיננסיים בגוגל. אז הצרכן שלנו נמצא במצב של הפרעת קשב, ונדב הציע את מודל ADD כדי להתמודד עם הבעיה. אני רוצה להתמקד עכשיו בדי הראשונה. איך מספרים סיפור כזה, איך מפתחים סיפור כזה, שיחזיר לנו את הקשב של הצרכנים. אבל לפני זה, למה בעצם לפתח סיפור חדש? מה רע בסיפור שאנחנו מספרים היום בטלוויזיה? אז קודם כל, לא חייבים לספר סיפור חדש, לא חייבים לפתח סיפור חדש. יש מחקרים מהארץ ומהעולם, ואתם מכירים את זה גם מהקמפיינים שלכם, זה הכי חשוב. גם כשלוקחים את הפרסומת מהטלוויזיה ושמים אותה איך שהיא ביוטיוב, היא עובדת. 58% מצריכת המדיה היא באונליין. כששמים את הפרסומת ביוטיוב, היא פוגשת את הלקוחות שלנו במחשב, בטאבלט, במובייל, וזה עובד. אבל דיברו על זה קודם בפאנל, צריכת המדיה זה רק ההתחלה, זה רק הבסיס. המדיה הדיגיטלית מאפשרת לנו לספר סיפור בדרכים שעד עכשיו לא יכולנו לספר. המדיה הדיגיטלית פוגשת את הצרכן ברמת מעורבות הרבה יותר גבוהה, והמעורבות הזאת מאפשרת לנו להחזיר אלינו חזרה את הקשב של הצרכנים. איך עושים את זה? איך מפתחים סיפור כזה שיתפוס את הקשב של הצרכנים? אז הסתכלנו על הרבה מאוד דוגמאות של מהלכים שהצליחו מאוד בדיגיטל, וראינו שיש כמה מאפיינים שנוטים לחזור יותר בתוך המהלכים המוצלחים. יש כמה מאפיינים כאלה, אני רוצה להתמקד היום בשלושה עיקריים. אותנטיות, אינטראקטיביות וחיבור לתופעות תרבותיות. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה פשוט לראות ביחד איתכם כמה דוגמאות שבעיניי משקפות את המאפיינים האלה בצורה הטובה ביותר. אז בואו נתחיל. אותנטיות. מה זה אותנטיות? ואני מרגישה כמו כל משימות על ידומנו. כי כל החיים חיכיתי לרגע הזה. אני רוצה להגיד לך שהייתה לך את התשובה הכי אותנטית, אני מרגישה ג'ולה פה, סמרמורת פה, ואני עם דמעות, התחלה של דמעות. מה זה אותנטי? זה אותנטי. זה בעיניי אותנטי. אותנטי זה להיות אמיתי. אותנטי זה לדבר בגובה העיניים. ודרך אגב, בואו נשים רגע את הציניות בצד. ראיתם איך השופטים הגיבו לאותנטיות הזאת? זה גם היה אותנטי. זה אולי לא. את הדוגמה הבאה של דב, אני מניח שהרבה מכם מכירים. בכל זאת אני רוצה להתייחס אליה, קודם כל, כי זו דוגמה שאני מאוד אוהב. דבר שני, ממש לפני שבועיים, הפרסומת הזאת זכתה בתואר, הפרסומת הווירלית הנצפית ביותר אי פעם. בואו נראה חלק מהפרסומת הזאת. I'm a forensic artist, worked for the San Jose Police Department from 1995 to 2011. I showed up to a place I'd never been, and there was a guy with a drafting board. We couldn't see them, they couldn't see us. Tell me about your hair. I didn't know what he was doing, but then I could tell after several questions that he was drawing me. Tell me about your chin. It kind of protrudes a little bit, especially when I smile. Your jaw. My mom told me I had a big jaw. What would be your most prominent feature? Kind of have a fat, rounder face. The older I've gotten, the more freckles I've gotten. I would say I have a pretty big forehead. Once I get a sketch, I say thank you very much, and then they leave. I don't see them. All I had been told before the sketch was to get friendly with this other woman, Chloe. Today I'm going to ask you some questions about a person you met earlier, and I'm going to ask you some general questions about their face. She was thin, so you could see her cheekbones. And her chin, it was a nice, thin chin. She had nice eyes. They lit up when she spoke. Cute nose. She had blue eyes, very nice blue eyes. So here we are. This is the sketch that you helped me create, and that's a sketch that somebody described of you. So yeah, that's...
אז ראינו חלק, זה עוד ממשיך משהו כמו דקה. הפרסומת הזאת זכתה להצלחה מאוד גדולה. הפכה לוויראלית, כמו שראינו, זכתה בהמון יחסי ציבור. 114 מיליון צפיות, זה בחודש, דרך אגב. קרוב ל4 מיליון שיתופים. 4 מיליון אנשים בחרו להוסיף את הפרסומת הזאת לזהות הדיגיטלית שלהם. למה? כי כשפרסומת היא אותנטית והיא טובה, אז היא כבר לא פרסומת, היא פשוט תוכן טוב. ואנשים משתפים תוכן טוב, כי התוכן הזה אומר משהו עליהם. דיברו פה קודם בפאנל על טייק-אופים ופרודיות. 14 סרטי פרודיה יצאו לפרסומת הזאת. הפרודיות האלה, הטייק-אופים האלה, הספופים, רק מגבירים את השיח סביב המותג ותורמים לו עוד. בואו נראה עכשיו סוף של פרודיה כזאת. עקרונית, כל הדבר הזה עובר אחד לאחד אותו תסריט, נראה את הסוף. So here we are. This is the sketch that you helped me create. And that's a sketch that somebody described of you. Wait, what? I'm a lot better looking than that. Really? I'm a lot better looking than I thought I was. You're actually the other one? Nah, are you sure? Like it wasn't... No, you're pretty sure. Yeah? Yeah, you suck at drawing. אני ממליץ לכם לחפש עוד כמה כאלה ביוטיוב, אני ראיתי כמה כאלה, פשוט בכיתי, באמת. חומוס של אבי. יוסי התייחס לסיפור הזה קודם, אז אני אקצר. את המהלך הזה של פתיחת החומוסייה ליוו בשתי פרסומות. פרסומת אחת קצרה של 30 שניות שמו בטלוויזיה, ועוד פרסומת אחת ארוכה, דוקומנטרית, כמו שאמרו קודם, 5 דקות. 5 דקות של פרסומת, אותה קידמו ביוטיוב. בואו נראה חלק מהפרסומת הזאת. הדבר היחיד שהלקוחות פה לא יודעים, שהחומוס שאנחנו מגישים פה, זה בעצם חומוס אחלה. טוב, אנשים מתחילים להגיע. דוגרי, ברגע האמת יש ככה בינינו קצת חששות. מנו, תוציא לי את המנת חומוס. גרגירים? חומוס גרגירים, קנקן. חומוס טחינה יצא. אני כבר ממש מתרגשת לראות מה אנשים יגידו. אני כל החיים שלי אוכל חומוס. לא אוהב חומוס. חומוס אשכרה, אסלי, אצל הערבים ביפו. חומוס שלכם, אבל על הזמן לא נופל משום אחד אחר. אוקיי. אותנטיות פה באה לידי ביטוי כמובן בשימוש בעובדים אמיתיים, באנשים אמיתיים, באווירה דוקומנטרית. בסופו של דבר, אני חוזר לדברים של יוסי, יש כאן סיפור טוב שמצליח לתפוס את הקשב של הצרכנים, וברגע שהסיפור הוא טוב והוא תופס את הקשב, אז זה כבר לא משנה שזה פרסומת, וזה לא משנה שזה הרבה יותר מ-30 שניות. אז אנחנו מדברים על מאפיינים שיעזרו לנו לפתח סיפור שיחזיר אלינו את הקשב של הצרכנים. דיברנו על אותנטיות, ולמאפיין הבא, אינטראקטיביות. ניביה רצו להעביר את המסר שהדאודורנט שלהם מגן במצבי לחץ. הם העלו ליוטיוב פרסומת אינטראקטיבית שמתארת סיטואציה מלחיצה של דייט, שבו אנחנו הגולשים יכולים לקחת חלק. אנחנו יכולים להוסיף לדייט הזה מצבים מלחיצים, רק כדי לראות שהדאודורנט כמובן מחזיק מעמד. בואו נראה איך זה נראה. Check it out. First date. Looks like it's going well. Now, don't click on anything in the restaurant. That will make things go wrong and put her under pressure. Like her dress. Definitely don't click on that. But if you do, she's wearing this. So she should stay cool and confident. Hopefully. Now please, okay, for me, don't click on anything. אוקיי, ועכשיו אני יכול ללחוץ על המסך, לבחור עם מה אני רוצה להפריע לה. אני אבחר במקרה הזה את הסמלה שלה.
really like your dress. Thanks, it's vintage. It's very rare. I'm just going to the toilet. Looks much better on you. אוקיי, ועכשיו אני יכול להמשיך, להפריע, ללחוץ על מקומות אחרים במסך, להמשיך להפריע לדייט, לשתף עם חברים. 6 דקות. 6 דקות זה זמן הצפייה הממוצע של גולש מול הפרסומת הזאת. 6 דקות. מי פה לא היה רוצה שהצרכן שלו יקשיב לו 6 דקות? ואחרי הדייט באים הילדים. מי שיש לו ילדים יודע שיש 2 תרופות פלא שמעבירות כל כאב. רוצים לעזור לי? אני אעשה כאילו... נשיקה, שמעתי באמת, רציתי כבר לעשות כאילו. נשיקה, והשני רמז מאחורה, פלסטר. בואו נראה איך בנד-אייד הופכים רגע של כאב לרגע של כיף. הם עושים את זה בעזרת Augmented Reality, מציאות רבודה. שבירת המחיצות בין העולם הווירטואלי לעולם האמיתי. First, put on your Band-Aid brand adhesive bandage featuring the Muppets. Then scan it with your iPhone or iPad. You can even swing Kermit. My favorite Muppet is Miss Piggy because she's so girly. Miss Piggy wants you to take a picture. It's time to take a picture of me! Gonzo does a wacky stunt. He came out of the rocket and then he got stuck on the glass. I'm shaking Gonzo. Do we get done under the rule? Me. My turn. My turn. מדהים, לא? אז דיברנו על אותנטיות, אינטראקטיביות, ולמאפיין האחרון של היום, התחברות לתופעות תרבותיות. יש רגעים שלמרות כל הפרעת הקשב הזאת שדיברנו עליה, יש רגעים שבהם כל הקשב מופנה לתופעה אחת. אתם יכולים להתחבר לתופעות האלה וליהנות מהווירליות הטבעית שלהם. השנה היו לנו כמה כאלה, הגנגנאם סטייל, העז, וכמובן, הרלם שייק. מי פה ראה קליפ של הרלם שייק? כולם. אל תתעצלו. יש פה מישהו שהשתתף בקליפ של הרלם שייק? אני מרגיש את המתח. יש פה מישהו שמפחד שאני עכשיו אבקש מכם לעשות ביחד איתי את הרלם שייק? אז היה עליי הרבה לחץ, אבל חסכתי את זה מכם ובעיקר מעצמי. מה שכן, הכנו מיקס של כמה מההרלם שייקים הישראלים שאנחנו הכי אוהבים. מלונדון וקירשנבאום, ערוץ הכנסת, הצבא, וכמה מפרסמים שהצטרפו לחגיגה. בואו נראה. זה הרי קשקוש אחד גדול הדבר הזה. פעם היית מביא בצינור, באמת, היו דברים מיוחדים, יוצאי דופן, אבל זה כבר סתם, זה לא עובד. בישראל זה לא יתפוס. לא יעבוד. אין סיכוי שזה יעבוד. בואו נסכם. הצרכנים שלנו נמצאים במצב של הפרעת קשב. המינימום שאנחנו יכולים לעשות
זה לספר את הסיפור איפה שהם נמצאים, איפה שהם צורכים 58% מצריכת המדיה שלהם. מחשב, טאבלט, מובייל. הפרסומת של הטלוויזיה חייבת להיות גם ביוטיוב. אבל זאת רק ההתחלה. אם נדע לנצל את היכולות של הדיגיטל, אם נדע לספר סיפור שמתייחס ליכולות של הדיגיטל, אם נדע לספר סיפור אותנטי, אם נדע לספר סיפור אינטראקטיבי, אם נדע לספר סיפור שמתחבר לתופעות תרבותיות, אז באמת נוכל להחזיר את הקשב של הצרכנים אלינו. ואני רוצה רגע להתחבר חזרה למודל ה-ADD. אחרי שמנתחים את הצרכן, אחרי שפיתחנו סיפור שיכול לתפוס לו את הקשב, הגיע הזמן להפיץ את הסיפור הזה, ולדאוג שהוא יגיע לצרכנים הנכונים. אני רוצה להזמין את אסף אמבר שירחיב על זה.